זה באמת מאוד מוזר ללכת לתחרות מוזיקה. זאת אומרת, יש לי הרבה חברים יוצרים, וכפי שראית גם, ראית שאף אחד בעצם לא בא איתי. כי באמת הרגשתי, לא התגעתי בזה, הרגשתי סוג של בושה ללכת לתוכנית ריאליטי, לטלוויזיה, שאנחנו בעצם יוצרים מוזיקה, ואנחנו לא מנסים להתחרות, מנסים באמת לעשות מוזיקה. ומה שבסופו של דבר, בחסדי השם, יצא מהתוכנית, זה שבעצם המפגש הזה עם רועי, פשוט נתן את האפשרות לנתב את הדברים באמת למקום של קדושה. All around me are familiar faces, worn out places, worn out places. בסופו של דבר הבנתי שכן היה לי שם מקום, זאת אומרת, כן היה מקום לקידוש השם, מקום ככה להתקרב ביני לבין רועי, בין אנשים בהפקה שם, שהם מקסימים, וזה עשה, אני חושב, הרבה טוב והרבה קירוב לבבות. אני חושב באיזשהו מקום, לצערי, יש כל כך הרבה אומנים מוכשרים בטירוף שקיימים ולא זוכים שישמעו אותם יותר מדי, ומופיעים ומתאמצים, והם כמו בקדושה, הם מכינים את הכלי שלהם, עובדים הרבה מאוד שנים, כותבים חומרים ומופיעים ועושים חזרות, ויש אנשים שבאים דקה וחצי בטלוויזיה ופתאום כל העולם מכיר אותם. הטלוויזיה הוא כלי כל כך חזק כדי לקבל את המודעות הזאת, שאני מרגיש באיזשהו מקום שאולי קצת נשברתי. במיטתי כבר שבועות ביקשתי את שאהבה נפשי ולא מצאתיו. חיפשתי בין כל רחובות העיר העמוסה שקרים הזאת ולא מצאתיו. מצאוני השומרים הסובבים בעיר החאובי כמעט ולא מצאתי אותו. מזאת עולה מן המדבר מרץ רחוקה נסית על כנף ציפור גדולה. אנחנו שבעה אנשים, זו ממש להקה מאוד מאוד גדולה, ואנחנו עושים מוזיקה מקורית שהיא מאוד מיוחדת בינינו ובין האנשים ששומעים, וממש בלילה לפני הדוקרב הזה פשוט השקנו את האלבום הבכורה שלנו בין תל אביב ובני ברק. והמטרה גם של הלהקה זה בעצם לאחד מין סוג של כלל ישראל, שיש לך גברים ונשים ודתיים ושלא דתיים, ויוצרים איזשהו שיח ביניהם. ושוב, אתה יודע, אם אנחנו מסוגלים להתקרב בינינו, אז זה כאילו מייד משהו על הכלל, ואם אני מסוגל בטלוויזיה בפריים טיים להתחבר לרועי ולהתעלות מעל תחרות, אז זה גם משהו, אני חושב שאיזשהו מסר יפה, כאילו בסופו של דבר, שהוא מאוד מאוד חשוב. אז השיר מתוך האלבום ש... לשמחתנו הרבה, יונתן רזאל הצטרף, עשה איתנו דואט. שייבנה עולם של חסד, שייבנה עולם של חסד, עולם של חסד. כשהוא פגש אותי לפני הבליינד אודישן, הוא לא הבין מה קורה איתי, כי אני לא הבנתי מה אני עושה שם. וישר נוצר בינינו שיח, וישר נוצר בינינו חיבור, והתחלנו פשוט ללמוד תורה. יש לנו אלבום באמת, באמת, באמת מאוד מושקע, ומאוד מאוד מיוחד, שהפיק אותו שמוליק דניאל, שעושה עבודה מאוד מאוד טובה. הוא הפיק את שולי רן ואת אמיר בניון, והאלבום הזה, אנחנו בעצם מוכרים אותו בצורה עצמאית כרגע. וכל מי שרוצה יכול גם להיכנס לבנדקמפ, לאינטרנט, ולקנות אותו, או להזמין אותו דרכנו. כל הופעות, כל דבר שאתם רוצים, אתם יכולים להיכנס לדף הפייסבוק של להקת דברים באלמה. אתה יודע, בעיניי מה שאנחנו עושים פה בעולם הזה, זה אנחנו קונים אישיות. הכל, אתה יודע, טוב ויפה, אני עכשיו בא, יושב איתך, מדבר איתך, ויש התעניינות. אתה יודע, ויש יותר ויש פחות. אתה יודע, החיים האלה אנחנו מתמודדים עם עליות וירידות כל הזמן. החוכמה היא באמת כל הזמן, בכל מקום, גם שאתה גבוה וגם שאתה נמוך, באמת להיות עם האישיות שלך ולקנות מידות טובות. וזה משהו שאני מרגיש שאני צריך להילחם על זה כל הזמן, וצריך לדעת באמת
גם שאתה נמוך וגם שאתה גבוה, להיות במקום שהוא ישר, במקום שהוא משתדל להיות טוב ונקי. שהיא בא...